סוף קרה הדבר ממנו חששנו. הגענו לתחנת הרכבת המרכזית בעיר. פחד אחז בנו כשראינו את קרונות הבקר האינסופיים. עייפים ותשושים מהדרך הארוכה ומהמסע שעל כתפינו, נצטווינו בצעקות ובגידופים לעלות לקרונות. הם היו כבר דחוסים לאנשים, נשים וילדים. בצעקות רמות ציוו עלינו השומרים לעלות לרכבת. בקרון שלנו, כביתר הקרונות, נדחסו כמאה איש, גברים, נשים וילדים. הצפיפות הייתה כל כך גדולה עד שלא יכולנו לשבת ולשכב. גם אוויר צח לא היה. השומרים נעלו את הקרונות מבחוץ כדי שלא ננסה לברוח. הרכבת זזה ובכי של ילדים נשמע בקרונות. אני במהלך הנסיעה פחדתי, הייתי רעב, הייתי צמא. אבא שלי, עליו השלום, אמר לי, זולס נשמי רהום, אל תפחד. ריבונו של עולם, ואת אינס הלפן. ריבונו של עולם יעזור לנו ויציל את חיינו. אנחנו נסענו כמה ימים, והנה פתאום הרכבת עוצרת,